הרבה מוטיבים יהודיים ומוטיבים מההיסטוריה. סך הכל אני נותן את הפרשנות לדברים כמו שאני רואה אותם. זה מרחל אמנו ועד ברכת הכהנים או רחב הזונה. מקום ההשראה המרכזי שלי הוא ים המלח והמדבר. משם אני שואב את כל הרעיונות, כי למעשה מכל סלע, מכל זווית שאני מסתכל, אני רואה את ההיסטוריה המשתקפת מולי. יוצר ברגש מתוך האמוציה הרגעית שלי. אני יכול להסתובב ואז הדברים יוצאים לי ממש מתוך הרגש. כל סלע, כל תמונה, כל מראה שאני רואה פה, אני רואה השתקפות של ההיסטוריה למעשה. אני עובד יותר מתוך האמוציה, מתוך רגש, ודברים עולים לי באותו רגע, ואז אני יכול לסרטט את הדברים שאני רוצה, ומהם אני מתחיל לעבוד בשעבר ומגיע לפסל הגמור. אני מתחבר באופן טבעי ומיסטי לדימויים של ההיסטוריה העתיקה. אני עובד הרבה גם עם מוטיבים נוצריים, כי למעשה האיסיים היו הכת הראשונה שניסתה את הדרך החדשה שממנה יצא יהושע. הברונזה גם מאוד מחברת אותי פה לאזור הזה, גם המתכת, גם החום, גם ההתכה שלה, הצבע שלה, החום, כל אלה נותנים לי השראה לפסלים שאני עושה.